במבשרת נוצר מצב שזוגות צעירים לא יכלו לרכוש דירות כי המחירים היו גבוהים. הגיעה אוכלוסייה יחסית מבוססת מהמעמד הבינוני והגבוה עם כסף, והם עכשיו החליטו שהם לא רוצים שיהיו אוכלוסיות מזרחיות. מה זה מזרחיות? אוכלוסיות מהמעמד הנמוך. אוכלוסיות שרוכשות דירה של 3 חדרים. הם מסתכלים עלינו כנחותים, הם לא רוצים לראות אותנו בסביבה. הם רוצים שאנחנו נתפנה. ואז מה שיווצר מצב שאנחנו יום אחד לא נהיה פה בכלל. שמבשרת שנולדנו בה ושגדלנו בה, אנחנו לא נהיה כאן. אנחנו יודעים שהאוטובוס מוזמן על מנת להיכנס ליריחו. אני רוצה להציג בפניכם צו שטח צבאי סגור. לא נכנס לזה. שנייה רגע. יש כאן צו שטח צבאי סגור. רק שנייה, שיבוא אחד מכם. אני אענה. תעזוב, אבי, אין אף אחד מה לדבר פה, שקט. חלף, אני אענה. יש צו שטח צבאי סגור. זה לא שטח אי, בוא נקרא, אני אולי לא יודע לקרוא. אתה לא יכול להגיע למחסום. המחסום הוא שטח צבאי סגור. אבל אני מוכן לעמוד 100 מטר מהמחסום. תעמוד כאן, לא 100 מטר. וכל זה מי שעשה את זה זה תושבי מבשרת. אנשים מבוססים מבחינה כלכלית שלא רצו שבמבשרת תהיה אוכלוסייה מבחינתם, אוכלוסייה נחשלת, אוכלוסייה שמרוויחה משכורת של 3 ו4 אלף שקל בחודש. זה גירוש כלכלי, זה טרנספר שמרצון או לא מרצון או מססון או איך שתקרא לו. זה טרנספר מראש. זאת אומרת, קומו, תפנו את האזור, תנו לאוכלוסייה מבוססת להיכנס במקומכם. כבר מההתחלה אתה מתחיל להרגיש שאתה כבר לא חלק מהמדינה, שהמדינה דוחה אותך, מגרשת אותך מהמקום שנולדת בו. היא לא רוצה אותך כבר. זאת אומרת, אתה נכשל מבחינת המדינה, אתה מבחינת המדינה לא קיים, אתה נטל, אתה מעמסה, אין לך זכות קיום במדינה הזאת. אתם לא יודעים שאתם נפגעים יום במאבק שלכם בבני המבשרת. יום מבחינת השיטה. אני לא נאבק בבני מבשרת. לא ירחק היום שיגידו מדינת משטרה ומדינה צבאית. בגלל איך שמשלחים אתכם בציבור של השכונות ועיירות הפיתוח. משלחים אתכם. זה מה שמצער אותי, ששוטר כמוך לא מבין שהחסימה הזאת היא חסימה בעייתית. מגרשים אותם מהמקום שהם ישבו כאשר אוטובוס וכוח היה עולה לשם בגלל שלא היה כביש. בגלל שעכשיו הקימו את הקניון לעשירים. אתה מבין בשם מי אתה עובד? אתה עובד בשם אלי ההון, עגל הזהב. אני אומר, אני בטוח. ההורים שלי היו חלוצים לא פחות ממך. חלוצים גם אנשים בסרט, למה הם לא מקבלים את השטח שלהם שם? למה ברמת רחל בקיבוץ רמת רחל הם מקבלים? למה במושב רשפון הם מקבלים? למה בבית זית הם מקבלים? מה הם מתנפלים על החלשים? תראה, זה באיזשהו מקום כואב לי וכואב לי מאוד אפילו. אבל אני לא בא ואומר, שמעו, דפקתם אותנו, עשיתם לנו את זה. יש לי הרגשה בתוך תוכי, והרגשה מאוד חזקה, שהיה פה איזושהי יד מכוונת, עם כוונה מאוד ברורה, ליצור מאיתנו ביודעין דור נכשל, ביודעין דור שיהיה פועל שחור, פועל דחק. אבל מה שמוזר פה בכל הסיפור, למה דווקא למזרחים? זאת אומרת, למה כשאתה הולך ליישובים שאתה תראה, תלך לדרום, תלך לצפון, אתה תראה רק מזרחים שם, רק מזרחים. מה הסיבה? ריבונו של עולם. זה יכול לקרות בזמן קצר. אני מאמין שגם העתיד של המפעל הזה יהיה טוב יותר. אבל אני לא זוכר מקרה שבו יש כזה חוסר אחריות מצידו של אדם שאפילו לא ברור אם הוא הבעלים של המפעל. עוד לא ראיתי דבר כזה שמפעל מתמוטט ואין כתובת כדי לטפל בבעיות של העובדים או בהבראת המפעל. העניין הזה שמעסיקים לקחו הנחות מהממשלה מכל. אני לא הרגשתי שאבא שלי כאן הוא מושפל, כי אבא שלי היה איש פיזי שעבד כל ימיו קשה, שחצב את לחמו בזיעת אפו. אבא שלי
עבד עם החלקים היותר קשים של החברה הטנג'יראית. הוא היה עם הערבים, הוא היה עם הנוצרים, והוא היה עם באי המסבעות. אבא שלי היה איש נהנתן עני, כן? נהנתן אנושי ופשוט, כן? ולכן אבא שלי לא חי במצב של זעם ושל כעס מתמיד. כמו אנשים הגונים ולפרנס את המשפחה, עשיתם את החוטים, אבל הוא לא יכול למכור אותם, כי אף אחד לא קונה, כי יש מיתון בארץ. עד אז צריך ללחוץ על הבעלים של המפעל לא לברוח, להראות את הפרצוף ולפתור את הבעיות גם של העובדים. אני מאחל לכם באמת כל טוב, ואני מקווה זעם הוא תופעה אופיינית לדור שני, הוא לא תופעה של דור ראשון. דור ראשון הוא דור מבולבל, הוא דור אומלל, הוא דור מדבר באופיו. הוא דור מובל, שלא יודע בכלל את זכות המרידה. והמרד בא מן הדור השני, והזעם בא מן הדור השני. כי הדור הראשון קיבל את זה כמעט כמכת שמיים, היו רגילים לקבל כל דבר מהשמיים. ואפילו הייתה בלב איזושהי הכרת תודה כלפי בן גוריון, כלפי אלה שהעלו אותנו לארץ, וזה לא קל, ויש מלחמות, וצהל, והדור הראשון לא היה דור מרדני באופיו, והוא קיבל את זה. והמרד הגדול בא אצל הדור השני, תושבי השכונות, עיירות הפיתוח, שלא השלימו עם המצב הזה, וגם הפנימו את העלבון של ההורים. יש משפט יפה אצל וולטר בנימין, שאומר, הסוציאליזם שלי לא נולד מדאגה לנכדים, אלא מן העלבון של ההורים שלי. אגב, הדור השני הוא זה שהביס את מפא"י, פה. מי הצביע בעד בגין? זה היה המרידה של הדור השני שמרדה במפא"י. הדור הראשון לא מרד. היום השני להתבצרותם של עובדי מפעל אופקו היה יום של כאב, של זעם ודמעות. הוויכוח קיבוצים מול עיירות פיתוח, אשכנזים מול ספרדים, הכל מתערבב היום, כשהמובטלים החדשים מחפשים את התשובה למצב החדש שאליו נקלעו. למה כל הדבר הזה נראה כאיזה פשיעה, כאיזה פשע, כאיזה עבריינות של אנשים לא בסדר? ההסבר הוא מאוד פשוט. השמאל הישראלי הוא תופעה כל כך פרוורטית, כל כך מעוותת, כל כך היסטורית כמעט, היא לא שייכת בכלל לזרם של ההיסטוריה, שמחאה חברתית היא לא חלק אמיתי מהתרבות שלו, של השמאל הזה. ולכן פועלים עמלים דלי הארץ שמתקוממים, מה זה הדבר הזה בכלל? זה משהו שלקוח בכלל, הם בטח מתקוממים, זה חתרנות כמעט. למה? מה פתאום מחאה? אנחנו פה זה או מתיישבים או לא מתיישבים, או הולכים לצבא או לא הולכים לצבא, או נלחמים או לא נלחמים. כל הנושא הזה של מחאה חברתית זה משהו שהוא מחוץ לשיח הציוני. כאן התרחשה פה טרגדיה בממדים שעד היום לא הצלחנו לפתור אותה. והוא שהשמאל הישראלי לא הסתדר עם הפועלים. השמאל הישראלי נכנס לבלבול כשהגיעו קליינטים אמיתיים של שמאל. הוא איבד זאת אומרת, התסריט שלו השתבש לו. פתאום יש פועלים. ופועלים הם עושים גם בין היתר מחאה חברתית, כי כך נבנה השמאל האירופאי. ואילו השמאל הישראלי במרכאות מעולם לא הפנים את זה, ולא הבין את זה. וזאת טרגדיה שנשארה עד היום, לכן הם בכלל הלכו לימין. לכן הם הלכו לש"ס והם הלכו לבגין, כי השמאל הישראלי לא הבין אותם. זה היה, השמאל הישראלי הבין שכשבאים ומקימים קיבוץ,
זה הוא מבין. אבל כשבאים ורוצים להפיל בניין כי יש מחאה חברתית, זה לא היה חלק מהתרבות של השמאל הישראלי. ואת הפרדוקס הנורא הזה, מן הפרדוקס הנורא הזה נבנה ימין בארץ. בלי זה לא היה כאן ימין המוני. וזאת אשמת מפא"י. עכשיו, לשנוא אותה, אני חוזר לאותו עניין. מה יש לשנוא? זאת אומרת, הם חטאו. העונש זה ש"ס. החטא זה מפא"י, העונש זה ש"ס. זה החטא ועונשו של דוסטויבסקי. כן, זה החטא ועונשו. אילו היית מבין שמחאה חברתית זה משהו אימננטי לתרבות של שמאל, והיית זורם עם זה, ולא מתייחס לזה כאילו מדובר בחבורת פושעים ועבריינים, מפרי חוק. הם לא יכלו לעשות את זה, כי הם היו בוני המולדת, וכל מרידה היא מרידה נגד הממסד. הבעיה של השמאל הישראלי היא שהוא נולד כממסד. אין לכם לא כבוד, לא תרבות, צעקנים, פראים, זה מה שאתם. ככה ייראה העם עם תנועות מזרחיות, עם קפיצות מטורפות. ככה ייראה העם של בגין, שיכורים. אל תצעק אתה, אל תצעק. כזה עם אתם רוצים, או עם מתורבת, עם שמדבר, תפסיק עם השנאה שלך, אין לך שום זכות לשנוא, אתה לא יודע שום דבר. חברות וחברים, אנחנו לא מטומטמים, אף אחד לא מטומטם, לא מטומטמים. נגמר עם הטמטום, עם המטומטמים ועם הטמטום נגמר. עם תנועות מזרחיות, תראו מה שהם עושים לילדים שלנו, תראו מה שהם עושים להם. תנועות מזרחיות, זה עם תרבותי עם תנועות מזרחיות מתווכחים. תתביישו לכם, אל תקלקלו את שם בית שמש, אל תכניסו שנאה לעם, אל תכניסו טמטום לעם, אל תכניסו חומייניזם לעם. לא נפחד מכם. עם תנועות מזרחיות תנצחו בבחירות, עם תנועות מזרחיות, ככה. חברות וחברים, מי שלא רוצה שישראל תהפך למדינה ערבית, אל יצביע בעד החבר'ה הנלהבים האלה. מדינה יהודית. מדינה בגין. בגין כבר היה בחלקות. מה אתה שונא כל כך? מה אתה שונא? מה אתה שונא כל כך? מה יש? מה יש? מה יש? מה אתה כל כך נראה? אנחנו לא נפחד מכם, לא מהפשיזם ולא מהחומייניזם ולא מהתנועות המזרחיות שלכם. בוז, בוז לך. השנים בעצם הראשונות, שנים שחלמתי עליהם להיות
אחד מהחבר'ה, להיות לוחם, לתת יותר למדינה. אבל לצערנו הרב, כל מי שהלך בזמנו, כנראה שמספר תעודת זהות הייתה רשומה לו על המצח. וברגע שקראו את תעודת הזהות שלך וידעו מאיפה אתה בא, אתה לא היית צריך הרבה לעשות, בעצם אתה כבר יודע את מקומך. בהתחלה לא רצו, אבל העמידה על מה שרציתי, הביאה אותי למצב שהתקבלתי ליחידה קרבית, לנחל מוצנח, ושירתי תקופה של 2 כלוחם. ואני רוצה להגיד לך, זו אולי התקופה הכי יפה שהייתה לי בחיים שלי, בצבא. תחילת שנות ה-70, באמצע השירות הצבאי שלי, אני ראיתי האוטובוס של אגד שעולה, בעצם אסף נוסעים והביא את ילדי דובב לאביבים. פתאום שומעים מספר בומים מאוד מאוד חזקים. האוטובוס חטף כ5 פגיעות. ניגשנו לאוטובוס ואני קפיתי במקומי, אני פשוט הייתי המום, ראיתי ילדים שנתלו על חלונות, הרוגים, ילדים שרופים. בדלת, בזכוכית האחורית, אנשים זה כמו לתלות בובות שם הילדים, ובדלת האחורית שהייתה סגורה. הדלת הקדמית הייתה פתוחה. נכנסנו פנימה, אבל אף אחד כמעט לא היה קשה. היה מאוד קשה להיכנס פנימה, כי ראיתי את הנהג אוטובוס בעצם החזיק את ההגה והיה בלי ראש. וילדים ששכבו, ילדים צרחות, צעקות, דם זרם מהאוטובוס. כמו איזה 2 נחלים, גם מהדלת האחורית, גם מהקדמית. ילדים שצרחו. ביניהם גיליתי גם את 2 אחים שלי הרוגים. חלק מההורים איבדו את שפיות דעתם, חלק מההורים ניסו להתאבד, חלק מההורים ניסו לעזוב את המקום, חלק מהמשפחות אכן ברחו מהמקום, הלכו לגור בכל מקום, רק לא להמשיך לגור באביבים. התגלה שבאחד המחקרים שילדי אביבים לא חולמים, לא היה להם על מה לחלום. מכת המוות, מכת המחץ של אביבים התחילה מאותו פיגוע. עשה את כל הרע שבעולם, את כל הרע. הפריד משפחות, הפריד בנים מאבות. היא פשוט זעזע פה את כל המערכת של היישוב. ביניהם המשפחה שלי, אני מדבר בשמי ובשם עצמי, בנו עשה, השאיר סכין תקועה בלב. גדל ודגש שמרבה, על מה תירח נעודי וימלך מלכותי וישמח ותקלה וקרב משכם, וחי יתרון ובמכל ועד לכל בית ישראל ועבדה ולשמח. מתוך 350 נפש שגרים בתוך אביבים, לאבד 12 ילדים קטנים, הפרי הראשון, הביקורים הראשונים של היישוב, בהתקפה כזאת רצחנית של מחבלים מגבול לבנון, זה לא ישכח, אני חושב, לדורי דורות פה. להגיד לך שרק הילדים הלכו, אני חושב שהכל הלך. הפרנסה הלכה, ה200 הלכו, הכל הוזנח, העלולים הוזנחו, כי אנשים לא היה להם יותר רצון להישאר באביבים. כמעט כל אחד פה נפגע. מתוך המשפחה שלי איבדנו 5 מ-12 ילדים. 2 אחים שלי, אח ואחות, דוד ובן דוד ובדודה שלי, משפחת ביטון. קרבנו קורבן גדול מאוד. קרבנו קורבן ושילמנו חוב גדול למדינת ישראל. שלצערי הרב, עד היום, אולי אנחנו מוכרים קצת בביטוח לאומי, אבל מעבר לזה לא. מה שיותר כואב, שהשאיר אותנו גם לאחר המצב הזה, באותו מצב. גם לאחר הטראומה.
אף אחד לא בא לטפל בנו, לא כלכלית ולא חברתית, לא חינוכית, אף אחד לא בא לטפל. אז נתנו לנו אותו יום של בית קברות, אותו יום של שעת שחור, נתנו לנו זריקות בישבנים של כל אחד להרגיע אותנו ולשלוח אותנו הביתה. אבל בזה הסתיים הסיפור של אביבים. אחת לשנה אנחנו נזכרים, עולים לבתי קברות, מתאספים בצפת. וזה טראומה לא קטנה, זה כל שנה חוזר על עצמו. כל שנה חוזר הסיפור הזה על עצמו. כל שנה הכאב מתחדש. כל שנה נקרע לב. זה התשלום. זה בעצם אולי הגדר החיה שאני הזכרתי מההתחלה. זו הגדר החיה. בזה השתמשו בנו. להיות גדר חיה לגבול הצפון. רדיו 10, 24 שעות ביממה, אתה קולט? אנחנו דנים את נאשם מספר 1 ל4 שנות מאסר ולקנס של 250,000 שקל. אנחנו חוזרים 4 שנות מאסר לאריה דרעי פלוס קנס כספי. 4 שנות מאסר, בהחלט עונש חמור מאוד. בואו נמשיך לשמוע. אנחנו יכולים לשמוע את השירה 4 שנים לאריה דרעי, 4 שנות מאסר וקנס גבוה. אי אפשר להסביר את הדבר של הרדיפה שקרתה לי ולש"ס בשום הסבר אחר חוץ מהסבר של פחד ושל שנאה. אז באמת הוא זכאי! באמת הוא זכאי! הציבור לא קנה את זה, זה לא מסתדר להם עם האמת, הבינו שיש פה רדיפה. והפכתי לסמל בציבור. סמל של רדיפה, של הזדהות, אחרי 50 שנה של המדינה, שראו את מפא"י ואת כל השלטונות, את כל מי שהיה בשלטון, איך הוא ניצל את כל המשאבים לצרכים שלו, אם זה להתנחלויות, או אם זה לקופת חולים, או אם זה לקיבוצים, ופתאום דווקא את ש"ס שמנסה קצת לעשות למען מוסדות החינוך שלה, פתאום מעמידים לדין או פותחים חקירה על שר פנים, שמה שמע נגדו? שהוא העביר כספים למוסדות דת או לבתי כנסת ולמקוואות. פניו אליך וישם לך שלום. אין, נגמר התקופה שאפשר היה להשתיק את הציבור הספרדי על ידי שמחסלים את התנועה הפוליטית שלו. את ש"ס אי אפשר יהיה לסגור. את המהפכה הספרדית, היום יש עשרות אלפים של אנשים עם קומה זקופה שלא ייתנו למצב הזה לחזור. אני חושב שהם עושים את זה בשביל עצמם. הם מרגישים פה שאותם רוצים להכניס לבית סוהר, אותם רוצים לגמור. אריה, אנחנו אוהבים אותך. והיו הרבה אנשים מתוכנו שאמרו בוא נתנהג כמו עדה סגורה, שמי שיעז לפגוע בנו אנחנו נתחיל גם מיריות ונתחיל בכוח לעשות. אני לא נקטתי בדרך הזו, כיוון שראיתי בזה שכל מה שרציתי לבנות ילך לאיבוד. יהפכו אותנו עוד פעם לתנועת פנתרים, יהפכו אותנו לתנועה קטנה של מחאה, של שני העמים, ואני יודע שזה קל מאוד היום. יש מטען נוראי, קצת סיסמאות וקצת יצאו החוצה והמונים יצאו. מי יחזיר אותם חזרה לאחר כך הביתה? לא יודע, אני יודע איך מתחילים, לא יודע איך גורמים. ולכן הפכתי אולי מה שאתה קורא לזה מנהיג, לאיזשהו סמל של הזדהות, סמל שצריכים לשמור עליו, סמל שכל מערכת בחירות אומרים, אנחנו נראה לכם, אתם רוצים לרדוף אותו? אתם רוצים להכניס אותו לבית סוהר? אנחנו, התשובה שלנו היא אחד, אריה דרעי לא נותן לנו לצאת לרחובות. לא נותן לנו לשרוף צמיגים, אני לא אתן את התענוג הזה לאף אחד להחזיר את הספרדים לכבישים ולהביא צמיגים, זה מה שהם רוצים שאנחנו נעשה. הם רוצים שנעלה על בית משפט העליון ונשרוף אותו, הם רוצים שאנחנו נתחיל להדליק צמיגים בכל הרחובות כדי להגיד, ראיתם את הבהמות, את החיות, זה מה שהם רוצים, ואני לא אתן את זה. אולי אני טועה, אולי זה עדיין הנאיביות שלי, שאני מפחד מהסטיגמה, אני לא יודע. זה נכון, אפילו עד לרגע הזה, אני מנסה בכל כוחי. כשיצאתי מבית משפט העליון והיה שם זעם נוראי, אני חייכתי ואמרתי אני מקבל את הכל באהבה, ואני מנסה, ניסיתי, גם אני עדיין חושב, אני רואה בזה כאילו שבירת כל החלום שבניתי, אם ש"ס תהפוך להיות ברחוב, אם הציבור הספרדי יצא לרחובות.
אני מרגיש שעשינו מהפכה, לקחנו אנשים שהרגישו את עצמם לא שייכים, ונתנו להם מסגרת להיות שייכים, התקדמו, אלפי אנשים ברשויות ובכל מיני תפקידים, בחינוך וזה, ופתאום עוד פעם לנשל אותם מהכל ולהפוך אותם לרחוב, להיאבק מול המשטרה, מול כל הממסד. לא יודע, אולי זה טעות. הרבה חושבים שזה כן טעות. אני עדיין מאמין, ואני לא רוצה להיות גם האיש שגורם לזה. מה אני אגיד לך? אני לא רוצה להיות האיש שגורם לזה. לכן בגופי ובכל כוחותיי, לפעמים שאין לי את הכוחות הללו ואני צריך את הכוחות לעצמי, למשפחתי, אני משקיע את כל הכוחות הללו לאנשים. את המחאה בעשייה. כואב לכם, זה, יאללה, עוד בית ספר אחד, עוד עזרה למשפחות, עוד ארגון צדקה, עוד ארגון חסד, זאת המחאה. בקלפי תשימו את הכל. אולי אני נאיבי? לא יודע. מה שקרה עם הפנתרים השחורים זה ההתעוררות של הציבור להבין, כלומר מדינת ישראל כבר לא אותה מדינת ישראל. עד קום הפנתרים השחורים הייתה מדינת ישראל אחרת. מאז הפנתרים השחורים ועד היום המדינה שונה לגמרי. זאת מדינה אחרת שיודעת שיש שני עמים, שיודעת יש מדכא ומדכאים, שיודעת יש בתי סוהר מלאים בבני עדות המזרח, 90% מהם, שבמוסדות לעבריינים צעירים 90% מהם מלאים מבני עדות המזרח, נרקומנים ומסוממים 90% מהם מבני עדות המזרח, לא מסיימי בגרות 90% מבני עדות המזרח, לא מגיעים לאוניברסיטה 80% מבני עדות המזרח, לא מגיעים לאוניברסיטה, ועוד ועוד ועוד, וזה לא במקרה וזה לא יד הגורל. והצדק היחידי שאני מכיר בו זה לקום ולקחת את האחריות על החיים שלך, ואם זה בנשק, ואם זה באינתיפאדה, ואם זה בצעקות, ואם זה לא יודע מה. כי אני לא מאמין שבדרך הידברות או בדרך של רצון טוב של הממסד יהיה פתרון לבעיה המזרחית בארץ ישראל. לא מאמין. לא מאמין. אני מאמין מהניסיון שלי שהדרך היחידה לעשות את השינוי בממסד, במדינת ישראל מול הממסד הזה, רק בכוח הנשק. כי פה זה יהיה מאבק לא רק על הצדק, זה לא רק על החופש, זה לא רק על האמונות, לא רק על התקוות, זה יהיה מאבק של עשירים מול עניים, חזקים מול חלשים. כשהעשירים לא ירצו לוותר על העושר שלהם, ולא ירצו לוותר על הכוח שלהם, ולא ירצו לוותר על המפעלים שלהם, ולא ירצו לוותר על הרצון שלהם לדכא, ועל כוח ההרגל שלהם, כי גם אם יש בתוכם אנשים שבאמת לא רוצים לדכא ולא רוצים לפגוע, מכוח ההרגל הם כבר פועלים כמו אבותיהם. אז אני אומר שהמאבק הזה שיתפוס את הכותרות, אני יודע של ילדי המחתרות מול ילדי המעברות, אני אומר ילדי המעברות עשו את המהפכה בתקופה של הפנתרים. אני מדבר כבר על דור שלישי ורביעי, אז זה כבר יהיו הנכדים של ילדי המעברות.
אבא שלי היה סבל, כמו אמא שלי, הוא לא ידע קרוא וכתוב. כל חייו הוא עבד עבודה קשה. זאת אומרת, הוא לא היה רב גדול שעכשיו כיתת את רגליו ביערות קרן קיימת, והוא לא היה בורגני נשוא פנים שעכשיו הלך לזה. היה אדם גשמי מאוד, שמה שהציל אותו זה היה ליבו הגדול. ואחר כך כשהוא הגיע לארץ, הוא בעצם המשיך לעבוד עבודה פיזית כל חייו. בעצם כפועל בניין. היה פועל בניין בעבודות הכי פשוטות, הכי קשות. הוא לא היה מסוג האנשים שמתקדמים בחיים. כשהוא מת, אני נשארתי חייב לו. זאת אומרת, נשארתי חייב לו בהרבה מאוד מובנים. א', כי לא ניהלתי איתו דיאלוג מעמיק. אולי חשבתי שאי אפשר לנהל את הדיאלוג הזה. ב', כי לא הראיתי לו שגם ממה שעשיתי יכול לצאת משהו. במונחים שהוא הבין לצאת משהו. הבין? זה כאב לי מאוד, יש לי פצע פתוח. זאת אומרת, אבא שלי נפטר לפני שאני עשיתי את הפריצה. ועל הבמה עלה לפני שניות מעטות המנצח הגדול של הערב הזה, שלמה בן עמי, שזכה במקום הראשון בפריימריז, שיהיה במקום השלישי ברשימה. וכשעמדתי ליד הקבר, השתחררתי בבכי מאוד מאוד ארוך, והמשמעות של הבכי הזה היה זה בעצם. שהוא היה איש מיוסר, שעבד קשה כל ימיו, שהיו לו שמחות עניות מאוד, ושהשמחות שאני יכולתי לתת לו לא נתתי לו. וזה נשאר אצלי כאיזה פצע. במקום התשיעי, דליה קיפטי. ואבא שלי לא עשה הפשטה מהמצב שלו, קיבל את זה כנתון טבע, כנתון, לא זעם על בן גוריון או על... כן, היו כל מיני משפטים שאני זוכר, במלחמת סיני למשל, אני זוכר שהוא חפר חפירות, תעלות על יד הבית, עם יואב גזות או משהו, ואני זוכר לו משפט שהוא אמר, אני פה חופר, ובטח בן גוריון יושב ומבסוט מהחיים, משהו כזה, מין דברים כאלה שהסתובבו באוויר, אבל זה לא ביטא אותו באמת. כל הדור הזה העריץ את בן גוריון. הם אהבו את בן גוריון, הוא היה האח הגדול, והקים את המדינה, צהל. זאת הייתה אהבה למה שנקרא בלטינית הפטר פטריאי, כן, האבא של המולדת, שהוא הביא אותנו לארץ, וכל מה שיצא לנו מזה זה ממנו. יהודי צפון אפריקה, שבאו אחרי מלחמת השחרור, הייתה להם גם נפש חצויה, וגם השתייכות לכל, כאילו, כן? במה הנפש החצויה? תסתכל למשל, מה אומר לעצמו איש יהודי, נניח בן 50, מצפון אפריקה, שמגיע ורואה את מצעד יום העצמאות. רואה את מצעד יום העצמאות. צבא יהודי, הוא לא שייך לו, הוא לא היה שם, או הוא לא היה במלחמת השחרור, הוא לא שר שירי פלמח מסביב למדורה, הוא לא השתתף במבצע יפתח ובמבצע דני ובמבצע חירם, הוא לא חלק מן האתוס הישראלי המייסד הזה. זה זר, אבל מצד שני יש איזה הערצה, כי זה שלנו למרות הכל.
בעצם היסטוריה יש למנצחים. אין היסטוריה של מפסידים. כאן, במציאות הישראלית, ההיסטוריה הייתה היסטוריה של הדור של בן גוריון, של חוויית הפלמ"ח, של הקמת המדינה, של פעולות התגמול, של מלחמות ישראל, אבל לא היסטוריה של ההזנחה, היסטוריה של הכישלון, היסטוריה של הפריפריה. זה של המזרחים, זה בעצם הערות שוליים בתהליך ההיסטורי הגדול שהובילו אחרים והם ניצחו בשמו. לכן במובן הזה אין היסטוריה מובילה של החוויה המזרחית במדינת ישראל, כי הם לא היו הזרם הדומיננטי, הזרם המוביל בחוויה הציונית או בחוויית הקמתה ופיתוחה של מדינת ישראל. כי יהדות המזרח עזבה את גן העדן של הגולה. גן עדן לא במובן הכלכלי, במובן שזה היה עולם מובן, ולא נקלטה בגן העדן הסוציאליסטי של מפא"י. ולכן חלק ברח אחורה אל הזיכרון, שם זה היה יותר טוב, ואל המסורת. הזיכרון הוא סוג של מפלט, במידה רבה הוא אפילו סוג של מחאה. כשאני נוסע לעיירת פיתוח, אני נכנס לבועה של זיכרון. אין לך דבר כזה בשום מקום אחר. זה כאילו הזמן עמד מלכת. רק שם אתה יכול לראות טיפוסים שמזכירים לך את ילדותך. הזיכרון הוא המפלט של אנשים פגועים בדרך כלל. כך נולדה ש"ס בעצם. הציבור הש"סי הוא ציבור שעזב את מפא"י כדי ללכת לליכוד, ואחר כך את הליכוד כדי ללכת לש"ס. אתה מבין? והם עזבו את הליכוד כי הליכוד הפך להיות לגרסה מעודכנת של מפא"י. הכל המדינה, האסטרטגיה, הלאום, ולא כל כך החברה. ולכן, הש"ס היא לא תוצאה של הכישלון של מפא"י, היא תוצאה של הכישלון של הליכוד. ההמונים האלה באו לליכוד בגלל מחאה חברתית, לא בגלל מחאה לאומית. כי הם האמינו שהליכוד של מנחם בגין ייתן להם את מה שמפא"י לא נתנה. אמש במקום הזה היו הרבה דגלים אדומים. היום יש פה הרבה דגלי תכלת לבן. זהו ההבדל המוסרי, ההיסטורי, האידיאולוגי, בינינו לבין המערך הסוציאליסטי. הם עדיין לא למדו מה מסמל הדגל האדום בתקופתנו. זה דגלו של הקומוניזם. זה הדגל של השיעבוד, של הערבה. ואת הדגל הזה אמש הניפו אלה שהובאו מכל קצות הארץ באוטובוסים ומשאיות של הקיבוצים. הצ'חצ'חים הם במצודת זה, הם מקושי ש"ג. כאן, אומרת אמש, נמצאים החיילים ומפקדי היחידות הצבאיות. אבל שימו, כאשר אותו, מה שמו, דודו טופס, אמר את האיוולת, את דברי ההבל ורעות הרוח שלו, כל הקהל שעמד אמש פה, העירייה.
עכשיו אני אספר לדודו טופז למי הוא התכוון. בני עדות המזרח שלנו היו לוחמים גיבורים גם במחתרת. יהודים, אחים, לוחמים! זה מרכז קליטה, פה פלשנו, ומפה מתחיל באמת הסיפור של המאבק הגדול של תושבי, של צעירי מבשרת ציון, של דור ההמשך, שהיו אמורים לקבל צו גירוש ממבשרת והסביבה. מה זה אומר אמורים לקבל צו? לא לקבל אותו ביד, על ידי כך שלא נתנו להם את האפשרות לקנות פה בתים ולרכוש בתים במחירים נורמליים וריאליים, ועל ידי כך שלא בנו במבשרת דירות של 3 ו4 חדרים, ואת כל מה שבנו וכל הקרקעות שהקצו פה במבשרת והסביבה היו רק לעשירים ולאנשים בעלי מעמד, שרובם בטח לא מהמעמד הנמוך, ובטח שלא יוצאי עדות המזרח, ובטח שלא מרוקאים. לא צריך להגיד מי הם, כולם יודעים. והם אלה שהיו אמורים לקנות את כל הדירות במבשרת, ואנחנו אמורים היינו להיזרק החוצה. ואז כשנכנסנו והתחיל כל הנושא של המאבק, התחילו איתנו בנושא של עדתיות, של כאילו אנחנו איזה שהם קופים וברברים, ואנשים שהם נרקומנים ומובטלים, ובחיים לא עבדו, ובחיים לא הגיע ולא מגיע לנו כלום, והכל ניסו בכל דרך שהיא לצייר אותנו כנחותים בוא נאמר ככה, בכלל לא אזרחים סוג א', לא ישראלים. ציירו אותנו אני לא יכול אפילו להגדיר את זה מרוב כי לא נתנו לנו בכלל זהות של בני אדם. ציירו אותנו כלא ישראלים, כסך הכל נרקומנים, מזריקי סמים למיניהם. אמרו שכולם מובטלים, ושכולם זונות כאן, ושכולם רק גרושים, ורק אנשים שרק רוצים ורוצים ורוצים, ולא מגיע להם בכלל זכויות. ואז פתאום קמה זעקה, באה המשטרה וניסתה לפנות אותנו. הם פינו אותנו באלימות שלא תתואר. הם הביאו נגדנו מסוקים, שמו באוויר, פצצות תאורה, הביאו צלפים שישבו על הגגות ועם מכשירי קשר וכל זה. הביאו חסד של אמת עם שקיות שחורות להוציא אותנו משם מתים. הביאו שקיות גם לילדים קטנים. ריבונו של העולם, לאן הם הגיעו? מה הם רצו להוציא אותנו מכאן? מתים? הם ניתקו את החשמל לסביבה וביצרו את האזור וקיצרו אותנו במין גטו שכזה, כי אנשים לא הלכו לעבוד, אנשים לא ישנו בלילות, הילדים היו בטראומה, הילדים היו בפחד. הביאו לשם כוחות שלא קיימים בשום מקום. הם סימנו את הבתים ולכל בית הם נכנסו כיתות שלמות לכל בית. ולאורך כל הדרך כמובן הם הכניסו לשם בלשים וצלמים ועיתונאים שהם כאילו עיתונאים והם שוטרים ושב"כניקים, ואת מי שאתה לא רוצה הם הכניסו לשם. הביאו כוחות משטרה אדירים נגדנו, איזה 3,000 שוטרים עם מסוקים באוויר, וסגרו את היציאות ואת היציאה של מבשרת ושל מרכז קליטה בפרט. וכשהם הגיעו לכאן צלפים עם רובים והם ישבו על הגגות כשאנחנו היינו מבוצרים בתוך הדירות, בכלל לא דיברו, הם הרביצו מכות לכולם, לנשים, לגברים, לילדים. יש אישה בהיריון כאן שהפילה את התינוק שלה. אחרי שפינו אותנו, אנחנו נעצרנו, לקחו אותנו לשופט כאילו לוקחים מחבלים עם אזיקים ואזיקים בידיים וברגליים ורובים מוקבים מכוונים אלינו, וסגרו את כל המחלקה בבית המשפט, לא נתנו לאף אחד להתקרב אלינו, ואז נתנו לנו בכלל צו גירוש ממבשרת ומהסביבה.
ונתנו לנו ברדיוס של 30 קילומטר שאסור להתקרב למבשרת, למספר משפחות, ואז לא נשארה ברירה ולא נשאר אפשרות אלא רק ללכת ליריחו ולבקש מקלט מדיני מערפאת. לנו באו אמרו, מה? אל תישארו במבשרת, תעברו לגור בדימונה. ומדימונה לאן ילך? ולאן ייזרק מדימונה? ואם כן בן אדם הוא מובטל, אז אין לו זכות להתגורר, אין לו זכות קיום במדינת ישראל, אין לו זכות לחיות. זאת אומרת, כל מי שמובטל לפי ההגדרה הזו, של 300,000 מובטלים שקיימים היום במדינת ישראל, אז כולם צריכים לקום ולעזוב את המדינה. ולאן ילכו? לאן ילכו המובטלים האלו? ילכו למצרים? ילכו לירדן? הנה באה ממשלת ישראל, חברי כנסת שונים שמחלקים את אדמות המדינה יום ולילה לקיבוצים, למושבים, למתנחלים, וכל מה שמעניין אותם זו כבשת הרש של בני השכונות ועיירות הפיתוח. בוז לממשלת ישראל, בוז למצביעים ככה, בוז. אתה רואה מצד אחד שבאים לקיבוצניקים וליישובים ולאנשים ולאוכלוסייה מסוימת שיש לה לובי חברתי שפעיל בכנסת ודואגים להם ומאפשרים להם קרקעות ומאפשרים להם חלקים, קרקעות חקלאיות ונותנים להם ויש להם אפשרויות לבן ממשיך לקיבוצים ולמושבים, פריסת חובות של 10 מיליארד. למה? לא יכול להיות שמסביב ביישובים כמו בית נקופה וכמו בית זית וכמו גבעת יערים נתנו להם לבנות שם וילות, והקיבוצים שיש פה בסביבה, שכל אחד לקח את השטח שלו ופתחו שם אתרים ופארקים ועשו על הגב זה לא על הגב שלנו, על הגב של התושבים, של כלל מדינת ישראל, האזרחים במדינה, מיליונים בשטחים חקלאיים, ואיתנו שאנחנו באים לבקש שיבנו לנו דירה של 3 חדרים, ריבונו של העולם, מה ביקשנו? והמשכיות שלנו במבשרת, שגדלנו בה, שנולדנו בה, לא נתנו לנו את זה. אז מה ציפויים איתנו שנעשה? ותהליך הדיכוי של המזרחים על ידי התנועה הציונית האשכנזית, על ידי המדינה, החינוך היה הכלי המרכזי. כלומר, נבנתה מערכת חינוך ייחודית למזרחים כדי לעשות להם פרולטריזציה, כדי להכניס אותם למשבצות מאוד ברורות